השם שלהם, את יכולה לדוד. כולכם מלכות תורה ממשך. דרך את זכר מסגור לחופש. תהילת אדוני ידע בפיו ולכל בשר שם קודשו לעולם ועד אנחנו נברך ימת אביד עולם, הללויה. We'll continue with the silent Amida, page 3 in Sidur Sim Shalom, 291 in Lev Shalem. We'll continue with Aleinu. משבח לאדון הכל. הכלים משלמים מודים לפני מלך מלכי המלכים הקדוש ברוך הוא שהוא נותן שמיים ויוצא את השם בדרך.
נאמר, והי אדוני אמר על כל הארץ ביום ההוא, יהיה אדוני אחד ושמו אחד. We'll continue now with Yedid Nefesh, page 14 in Sidur Sim Shalom, page 10 in Lev Shalem. ידיד נפש, אברך תמן, משוך עבדך אל רצונך, ירוץ עבדך כמו אייל, ישתחווה מול חדרך, ירב לו ידידותך, מנופץ ובכל טעם, אדוני זיו העולם, נפשי כל עד אהבתך, אנא אל נא לפנה לך, בהרות לך, נועם זיווך, אז תתחזק ותתרפא, והייתה לך שפחת עולם, ותיקהמו רחמך, בחוסנה בנובך, יזה כמה ניצב לראות ותפארת עוזך, אנא אלי מחמדי ושנה ואהבתי תלם, תעלנה ופרוס חביב עלי, את סוכה שלומך, תאיר ארץ מכבודך, נגילה ונשמחה בך, מהר ההוא גבעה מועד, בכוני ימי עולם. ילה לה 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 לה, ילה לה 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 לה, ילה לה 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 לה, ילה לה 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 לה, ילה לה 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 לה, ילה לה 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 לה, ילה לה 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 לה, ילה לה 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 לה, ילה לה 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 לה, ילה לה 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 לה, ילה לה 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 לה, ילה לה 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 לה. לכו נרננה לאדוני, נריע לצור אישנו, נקדמה פניו בתודה, בזמירות נריע לו, כי יהיה לגדול אדוני, ומלך גדול על כל אלוהים, אשר בידו מחקרי ארץ, ותועפות הרים לו. ארבעים שנה אקוט בדור, כלומר עם טועה לבבהם, והם לא ידעו דרכי, אשר נשבעתי באפים יבואו אל מנוחתי. שירו לאדוני שיר שיר חדש, שירו לאדוני כל הארץ, שירו לאדוני שיר שיר חדש, שירו לאדוני כל הארץ, שירו לאדוני ברכו שמו, בסרו מיום ליום ישועתו, שירו לאדוני ברכו שמו, בסרו מיום ליום ישועתו. ספרו ואוהים פודו בכל נפלאותיו, כי גדול נם לעמוד ונורא, כי כל אלוהים מילים, ואדוני שמיים עשה, הוד ודרבנה וגרם, הבה נשבעתו, הבה נקבל שמו עשו ממך, ולעבודתה, אמרו והגויים ענה מלאך, אל תיבולים לבעל מאוד, ידי למען.
Kimal yishbot haaretz yishbot tevel b'tzenim amim be'emunato. ישמחו השמיים, ישמחו השמיים, ישמחו השמיים ותגל הארץ. ישמחו השמיים, ישמחו השמיים, ישמחו השמיים ותגל הארץ. Iram hayam, Iram hayam, Iram hayam, umelom. Iram hayam, Iram hayam, Iram hayam, umelom. Yalo sadai, Yalo sadai, Yalo sadai, vechol asher bo, azeranenu, azeranenu. Azeranenu chol atzeyar, livrei Adonai kivam, kivam yishpot haaretz, yishpot tevel b'tzedek, ve'amim be'emunato. Adonai reigns, let the earth be glad, the many distant lands rejoice. Clouds and thick darkness surround the divine, righteousness and justice secure God's throne. Fire goes before God, consuming besiegers round about. Flashes of lightning illumine the land, the earth watches and trembles, mountains melt like wax at the approach of Adonai, at the approach of the Master of all the earth. The heavens tell of God's righteousness, and all the nations see God's glory. Light is sown for the righteous, and joy for the upright. Rejoice in Adonai, you righteous people, and thank God as you pronounce the divine holy name. Ohav Adonai sinora, shemenashot chasidav. מיד רשעים יצילם, אור זרו על הצדיק ולשלב שמחה. שמחו צדיקים אדוני, והודו לזכר קודשו. מזמור שירו לאדוני, שיר חדש, כי נפלאות עשה הושיע לו. ימינו וזרוע קודשו, הודיע אדוני ישועתו לעיני הגויים, מגילת צדקתו. זכר חסדו ואמונתו לבית ישראל. ראו כל אפסי הארץ את ישועת אלוהינו. איי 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 הריעו לאדוני כל הארץ, פצחו ורננו וזמרו. זמרו לאדוני בכינור, בכינור וקול זמרה, וחצוצרות וקול שופר. הריעו לבני המלך אדוני. ירם הים ומלוא תבל ויושבי בה. היי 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 נהרות ימחה וכף, יחד הרים ירננו לפני אדוני, כי בא לשפוט הארץ, לשפוט תבל וצדק ועמים במישרים. יאי לי לי לי, Adonai reigns, nations tremble. The one enthroned amidst the Kruvim makes the world quake. Adonai is great in Zion above all nations. They shall acknowledge your name, saying, Great, awe-inspiring Holy One. A sovereign strength lies in the love of justice, and you forged the paths of truth, judging Jacob righteously and justly. Exalt Adonai our God, bow down before God the Holy One. Moses and Aaron among God's priests, and Samuel amongst those who called upon the divine name. They called to you, and you answered them. You spoke to them from amidst the cloud. They kept your covenant and the law you gave them.
Exalt Adonai our God, and bow down at God's holy mountain, for Adonai our God is holy. Adonai Eloheinu itam, el nosei hayita lahem, venokem alilotam, ורוממו את אלוהינו והשתחוו לך על קודשו, כי קדוש אדוני אלוהינו. We rise as Abel and continue Mizmor LeDavid. מזמור לדוד, אבו לאדוני בני אלים, אבו לאדוני כבוד ועוז, אבו לאדוני כבוד שמו, ישתחוו לאדוני בחסד קודש. כל אדוני על המים, אל הכבוד, הרים אדוני על המים, על המים, על מים רבים, על המים, על המים, על מים רבים. כל אדוני בכוח, כל אדוני בהדר, כל אדוני שובר ארזים, וישבר אדוני את ארזי הלבנון, וירקידם כמו עגל לבנון וסיריון, כמו בן רימים, כמו בן רימים. כל אדוני חוצב להבות אש, כל אדוני יכיל מדבר, יכיל אדוני מדבר קדש, כל אדוני יחולל איילות, ויחצוב ביערות ובהיכלו, כולו מכבוד, כולו מכבוד, כולו מכבוד. אדוני למבול ישב, וישב אדוני מלך לעולם, אדוני עוז לעמו ייתן, אדוני יברך את עמו בשלום. You may be seated as we turn forward in our Sidurim and continue with Lecha Dodi. לך דודי לקראת כלה, פני שבת נקבלה. לך דודי לקראת כלה, פני שבת נקבלה. שמור וזכור בדיבור אחד, השמיענו אל המיוחד, אדוני אחד ושמו אחד, לשם ותפארת ולתפילה. לך דודי לקראת כלה, פני שבת נקבלה. לך דודי לקראת כלה, פני שבת נקבלה. לקראת שבת לכו ונלכה, כי היא מקור הברכה, מראש מקדם נסוכה, סוף מעשה במקשה תחילה. לך דודי לקראת כלה, פני שבת נקבלה. לך דודי לקראת כלה, פני שבת נקבלה. מקדש מלך עיר מלוכה, ומצאי מתוך כפיך, רב לך שבט בעמק הבכה, והוא יחמול עלייך נגלה אמלה. לך דודי לקראת כלה, פני שבת נקבלה. לך דודי לקראת כלה, פני שבת נקבלה. התנערי מעפר קומי, לבשי בגדי תפארתך עמי, על יד בן ישי בית הלחמי, קורבה אל נפשי גאלה. לך דודי לקראת כלה, פני שבת נקבלה. לך דודי לקראת כלה,
פני שבת מקבלה. התעוררי, התעוררי, כי באורך קומי אורי, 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 שדברי, כבוד אדוני עלייך נגלה. לך דודי, לך דודי לקראת כלה, פני שבת נקבלה. לך דודי לקראת כלה, פני שבת נקבלה. לא, לא, לא תבושי ולא תקל ממה תשתוכחי ומה תהמי. בך יחסו עניי עמי ונמנתה עיר עתילה. לך דודי לקראת כלה, פני שבת נקבלה. והיו למשיסה שוסייך, ורחקו כל מבלייך, יסיס עלייך אלוהיך, כמשוש חתן על כלה. לך דודי לקראת כלה, פני שבת נקבלה. ימין ושמאל תפלוצי, ואת אדוני תריצי, על יד איש בן פרצי, ונצמחה ונגילה. לך דודי לקראת כלה, פני שבת נקבלה. בואי בשלום עטרת בלה, גם בשמחה ובצהלה, תוך אמוני עם סגולה. בואי חלה, בואי חלה, לך דודי לקראת כלה, פני שבת נקבלה. You may be seated. We continue with Mizmor Shir Liyom HaShabbat, page 23 in Sidur Sim Shalom, 27 in Lev Shalem. מזמור שיר ליום השבת, טוב להודות לאדוני, ולזמר לשמך עליון, ולזמר לשמך עליון. להגיד בבוקר חסדך, ואמונתך בלילות, עלי עשור ועלי נבל, עלי היגיון בחינון. מזמור שיר ליום השבת, טוב להודות לאדוני, ולזמר לשמך עליון, ולזמר לשמך עליון. כי שימחתני אדוני בפועלך, במעשה ידיך רנן. מה גדלו מעשיך אדוני, מאוד עמקו מחשבותיך. מזמור שיר ליום השבת, טוב להודות לאדוני, ולזמר לשמך עליון, ולזמר לשמך עליון. A psalm, the song of the day of Shabbat. It is good to thank you, Adonai, and sing to your name most high, to proclaim your love at daybreak, your faithfulness each night. Finger the lute, pluck the harp, let the sound of the lyre rise up. You gladdened me with your deeds, Adonai, and I shall sing of your handiwork. How wonderful are your works, Adonai, how subtle your designs. The righteous flourish like the date palm, thrive like a cedar in Lebanon. Planted in the house of Adonai, they flourish in our God's courtyards. In old age they remain fruitful, still fresh and bountiful, proclaiming, Adonai is upright, my rock in whom there is no flaw.
בית אדוני בחצרות אלוהינו יפריחו עוד ינובון בסלע דשנים ורעננים יהיו להגיד ישר אדוני צורי ולא ולטבות אדוני מלך גאות לבש אדוני עוזית זר אף תיכון תבל בתימות נכון כי שכה מאז מעולם אתה נשאו נערות אדוני נשאו נערות קולם יישאו נערות דוחיים מקולות מים רבים אדירים משפרי ים אדיר במרום אדוני עדותיך נאמנו מאוד לביתך נאווה קודש אדוני לאורך ימים נשאו נערות אדוני נשאו נערות קולם יישאו נערות דוחיים מקולות מים רבים אדירים משפרי ים אדיר במרום אדוני עדותיך נאמנו מאוד לביתך נאווה קודש אדוני לאורך ימים. We pause at this point in our service to reflect for a moment or two on a little piece of this week's Torah portion. There's a particularly well-known passage in our parasha this week, and part of it is because it is somewhat wrapped and enshrouded in mystery. In the Torah itself, the text appears with little dots over two of the words, and that has stimulated a tremendous amount of debate and discussion. The verse itself in its entirety reads, Hanistarot ladonai Eloheinu, the hidden things belong to God, v'haniglot, and the overt ones, the visible ones, if you will, lanu ulevanenu, the two words lanu ulevanenu are the ones that have the dots over them, and it means for the revealed things, the visible things are for us and for our children, ad olam, forever, la'asot et kol divrei haTorah hazot, that we do and fulfill all the words of this Torah. And like many commentators, the dots have drawn the attention of our teacher, Rabbi Meir Yechiel of Mogolenetza, to those words. And what he does is somewhat intriguing. He talks about how oftentimes mitzvot that we do are hidden. There are things that we do, especially perhaps acts of chesed and tzedakah, things that we do that are kindnesses to others. We do them as a shtil areit. We do them quietly. We do them behind the scenes. We don't trumpet the fact that we are engaged
in doing certain mitzvot. We do them quietly, if you will, without unnecessarily calling attention to ourselves, so that there's no question that we're doing the mitzvah not to gain fame or glory or reputation, but rather we're doing it because we want to fulfill God's will and at the same time perhaps do an act of chesed on behalf of someone else. And our teacher, Rabbi Meir Yechiel, praises that sense of commitment to doing mitzvot, not for praise or glory, but he says the second half of the verse, the next word, reminds us of an important balancing act that we have to engage in, which is v'haniglot lanu ulevanenu, that there are a whole host of revealed things. And he understands it as meaning that when we behave properly, when we fulfill mitzvot, it's nice that we do them sort of secretly, if you will, that we do them without fanfare and spotlight, but it's very important, he says, also that some of the mitzvot that we do, perhaps even a great many of the mitzvot that we do, should be seen by our children and our grandchildren, by future generations, so that they learn what mitzvot are and how to perform them properly. And so he challenges us, if you will, to find that balance between fulfilling God's mitzvot in a private way and doing them in a more overt way. One of the images that always comes to mind when I think about the dichotomy that our Rabbi Meir Yechiel talks about is a friend of mine who would always daven shachrit in the morning. He didn't have a morning minyan to go to, neither in person or on Zoom, but he would always daven shachrit in his pajamas in the kitchen. And I remember asking him once because I was visiting and I saw him do this. I said, this is a Kinei Nohara big house with lots of rooms. Why not go into your study? Why not go into the living? Why don't you go somewhere else to daven? He says, no. I daven in the kitchen because everybody comes through the kitchen. And I want them to see me while I'm engaged in this activity with talis and tefillin, even in my pajamas. And it struck me as part of the idea. Tefillah probably would have been calmer, easier anywhere else in the house than in the tumult of a kitchen as kids are coming through to grab breakfast. The mom is making lunches for the kids to take with them as they head off to school, and in the midst of all that chaos was my friend who used to stand at the kitchen in the kitchen and daven in his pajamas. And it struck me that that's kind of what he's talking about here. Yes, certain mitzvot we can do privately, and maybe even certain mitzvot we ought to do privately. But there are other mitzvot that we should do so that they are clearly seen by our children and our grandchildren and those around us as a way of being a dugma, a model, an exemplar of the fulfillment of God's commands. Ad kan. Let me invite the cantor to now bring our service to an end with the singing of Shalom Aleichem. Shalom Aleichem, Malachei Asharet, Malachei Elyon, Mi Melech Malchei Amlachim HaKadosh Baruch Hu. Boachem leshalom, malachei ashalom, malachei elyon. Mi melech malchei amlachim HaKadosh Baruch Hu. Barchuni leshalom, malachei ashalom, malachei elyon. Mi melech malchei amlachim HaKadosh Baruch Hu.
Shem leshalom, malachei shalom, malachei elyon. Mi melech malchei amlachim akadosh, baruch. Shabbat Shalom Vorach, everyone. Good Shabbos. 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 Shalom. Shabbos, everyone.